ריחית את זה לתוך המים, תומר. זרקו לה עוד אחת. חבק לפי תומר. לא, אני לא יודע, לא מחבא, יאללה, זרקו לה עוד אחת. או, מה זה? תקרא לה. תקרא לה. תקרא לה. תקרא לה על הראש שלה, ענבר. תומר, תיזהרו אבל. זוזי! נו, זרקו לה משהו, זרקו לה! זרוק לה! תבקחי. טוב, יאללה, ביי ביי, תגידו. תן, רגע, רק את הגלם. עוד אחד, יאללה, תן, דייר על הרגליים של ענבר. יאללה, בוא נלך. בוא, בוא נלך, בוא נלך. טוב, יאללה, תגידו ביי ונמשיך. רגע, בא לי להראות את האבן. הלדים, הקסום והמנורה. יפה. חבד, יאללה, נו. ביי, תומר. ביי, סיסטר.